בן אדם שלא סולח זה בן אדם שנושא מסע כבד על הגב שלו, יהיו בוקר צהריים, הוא קם בבוקר, הוא רואה את הפרצוף שלו מול העיניים והוא שונא אותו. היה לי את זה עם מישהו שעקץ אותי בסכום, אבל עקץ אותי ו... עבד עליי ברמה כזו שהוציא אותי אהבל. ואחרי זה הוא בא לבקש עוד איזה משהו שכביכול אני עוד חייב לו. וואו, הוא שלח לי הודעה, זה הרתיח אותי. עוד פעם, אני בן אדם. אני משתדל להתחזק באמונה, אבל... אתה רואה בן אדם שלקח הכסף על כלום, ועוד יש לו דרישות ממני, אומר לי, תשמע, אתה הבטחת לי את זה ואת זה ואת זה, ואני מסתכל על ההודעה, ואני זוכר את עצמי, הולך לישון בלילה, ומנסה להגיד, השם אמר לו כלל, זה לא הוא, זה בורא עולם. אני אומר, השם אמר לו, כן, זה הוא, נכון, זה בורא עולם, נכון, אבל השתבח שמו לעד. אני לא מקלל, לא מקלל, לא מאחל גם, לא מאחל. אני לא, אני פה עוצר, אני אף פעם לא מאחל רע לבן אדם, אף יהודי בעולם. אבל כאב לי נורא, אתה יודע, הדמות שלו עמדה לי מול הפרצוף שאני הולך לישון, קמתי בבוקר, עוד פעם הוא קפץ לי. נעים לחיות בעולם כזה? לא נעים לחיות בעולם שבו יש מישהו שאני שונא, ואני כל הזמן מנווה אותי השנאה הזו, ואני סובל בגלל שהוא לא בסדר. שחרר אחי, שחרר נשמה, מוחל וסולח, תודה רבה. קשה להגיד תודה רבה למישהו שהתקבל התעללות בילדות שלו. אני גם לא יכול, אני קטן מדי. בא לי אחד, אומר לי, אבא שלי עם ברזלים היה מרביץ לי מכות. כאילו, הוא בא אליי בטענה, ממש ככה. מסכן, פגוע נפש קצת נראה לי. כי באמת ניתה לו שריטה. הוא אומר לי, הרב, תגיד, איך אתה מבקש ממני לסלוח? כאילו, אתה בכלל יודע מה אנשים עברו? עכשיו, אני מבין אותו, אני באמת לא עברתי, אף אחד לא הרביץ לי עם מרזלים. קפקפים, זה, אבל לא מרזלים, דברים. כאילו, אני אומר לו, תשמע צדיק, אתה מתווכח איתי כאילו? נראה לך שאני מייצג את מה שאני אומר בפניך? מי שברא אותך נשמה, כל העולם כולו זה בורא עולם. עכשיו, בורא עולם הוא טוב. כשהנשמה שלך ירדה למטה, בורא עולם יראה לך את הברזלים שאתה עומד לקבל מכות. אני לא צוחק איתכם. הוא יראה לך את המפקד שלך שהולך להתעלל בך, ויש מפקדים משתבח שמו לעד, במיוחד אם אתה דתי. לצערי הרב, במיוחד אם אתה דתי, שהמפקד יש לו איזה שנאה נגד דתיים, אני לא יודע איזושהי סיבה, והוא מחפש אותך בוקר צהריים וערב, בוקר צהריים וערב. עכשיו היה שבוע אצלי חייל מסכן. חייל בחור חרדי שהתגייס לצה"ל, כן? זמו אותו ליד אילת שם, בתותחנים. הוא אומר עכשיו, יש שם כמה מפקדים, רואים אותו עם כיפה, הוא בחור דתי ברוך השם, חרדי. רואים אותו עם כיפה על הראש, יש כאלה שיש להם שריטות, לא יודע מהתקשורת מאיפה. רואים אותו, פשוט עושים עליו איקס. פח, טח, טח, על הראש, כל פעם מתזזים אותו. שתי שניות, הוא אומר שירותים, נותנים לו, לא יודע כמה דקות, שתי דקות שירותים, לך תעשה שם אחרי הגבעה. הוא אומר, אני לא יכול, אני צריך, תן לי 5 דקות. לא. שתי דקות. עכשיו, יש דברים קשים, אבל שירדת לעולם בורא עולם יראה לך בסרט את האבא שלך עם הברזלים ויראה לך שזה בדיוק הסיבה שאני עכשיו מביא אותך לעולם לבנות אותך אחי.